באמת מאוד מקצועי. יש פה יופי של תנועה של אנשים, אנחנו מאוד מרוצים. זה בעצם חשיפה ראשונה שלי לעולם החרדי. ניתן להבין גם מהקהל שזה קהל שמאוד מאוד צמא לידע, מאוד רוצה לדעת, מאוד סקרן. אנחנו באנו לתערוכה הזו כבר שנה שלישית. אנחנו מציגים פה מוצרים חדשים. בסך הכל הקהל שמגיע לפה הוא קהל מגוון מאוד. קהל חלקו משפצים, חלקם אדריכלים. מופתעת מההמונים שבאים לכאן. נהנית מהחשיפה, נהנית מהצימאון לדברים החדשים, לרעיונות. יש כאן קהל אחר וזה ממש מרענן. אנשים אמיתיים, אנשים צמאים, אפילו הייתי אומרת אנשים רעבים לדבר הבא. אני מאוד שמחה להשתתף בה. הדבר החדשני בתערוכה השנה שהצגנו דירה לדוגמה. השנה התערוכה שיפרו בפי 100 ממה שהיה. תערוכה מעולה, הפתעתי מכמות האנשים שהגיעו, הפרסומת הייתה טובה, התערוכה ברמה מאוד גבוהה ואנחנו יצאנו מאוד מרוצים. התערוכה נראית פה מאוד מאוד מרשימה, טובה לפי דעתי. רצוי מאוד כל מי שמתעניין ברכישת דירה או בריהוט בית או כל מה שקשור לבית, שיבוא ויראה לפני שהוא קונה משהו. תגובות נלהבות, גם של האנשים שהסתובבו כאן בתערוכה. יש כאן תפוסה נהדרת של אנשים, המון אנשים באים. אז נאחל בהצלחה כמובן לכל אורחות התערוכה וכל המקימים והמשתתפים, ושיהיה לכם תמיד יום מבורך ושמח. תודה.